הוא נוהג תחילה באיטיות, עד שהוא שומע מישהו אומר לו, עצור. אז הוא מתחיל בנסיעה פראית. לאן תעצור? לאן? לאן? יש שרמוד, לאן? איפה תעצור? יבן שרמוד. אז החשוד נעצר, יוצא מהרכב, לא לפני שהוא לוחץ על השלט. Křižovatka Prosecká. Jedeme jsme na Holešovice. Polutavské. Ulice Polutavská a jsme Holešovice. Rozbije.
Nehoda. Ulice Polotavská, smer Olešovice. Daj na križovatce spôsobil nehodu. Vytlačuje auta. Ve vozidle je jedna osoba. Dokúte ho. Ohrožuje sa nižší prehod. Pořád jedeme. البترول الله منزك اقسم تكفى خليك بمخ هذا مين اللي ورا السيارة سبيلة دي اقفل عليه مطوع ليه؟ مطوع شكو شكو ارهابي ابد هلا مزحمونة
unterwegs mit 240. Kilometer 66, Unfall. Thank you.